שלום לכולם. אנחנו בעזרת השם ממשיכים היום במסכת אבות, פרק א', משנה ט'. מקום מספר 1, שמעיה ואבטליון קיבלו מהם, שמעיה אומר, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. לפני שנבין מה הם אומרים, נבין קודם כל, מי היו שני גאול, גאוני עולם אלו. במקום מספר 2 כתוב ככה, מחכמי הזוגות לפני התנאים. אמרנו, הייתה תקופה של זוגות, אחרי התקופה של הזוגות מתחילה תקופת תנאים, הם היו האחרונים. הוא וחברו אבטליון היו זוג רביעי. שימש מה היה כנשיא, אמרנו שנשיא תפקידו יותר היה גם בנושא ה, אה, לנהל את החיים מול הרומאים, מול היוונים, תלוי באיזה תקופה. ואב בדין היה אה, יותר אה, נשיא הסנהדרין, כאילו אה, ראש הסנהדרין. שניהם קיבלו מיהודה בן טבעי ושמעון בן שטח, ושניהם היו גרים. לא סתם גרים, אומרת הגמרא, מבני בניו של סנחריב למדו תורה ברבים. מאני נון, מי יצא מסנחריב? שמעיה ואבטליון. סנחריב שהחריב את עם ישראל, הגלה את עשרת השבטים, אותו רשם מרושע, יצאו ממנו שני גדולי עולם, שמעיה ואבטליון. יהודה בן דורתא אמר עליהם, חכמים גדולים ודרשנים גדולים. הלל, שהיה תלמידם המובהק, נפגוש את הלל ושמאי ב... עוד שבועיים בערך. אמר עליהם שני גדולי הדור, שמעיה ואבטליון. מהילל ושמה שהיו תלמידיהם, מתחילה תקופה חדשה בעם ישראל, תקופת התנאים. קצת למדנו על תולדותיו של שמעיה. אומר הרב אליעזר מלמד, מקום מספר שלוש, תראו, יש חוזרים בתשובה, יש גרים, לצערנו הרב, לא תמיד מסתכלים, לא על חוזרים בתשובה ולא על גרים, בצורה יפה. למרות שהרמב״ם כותב שבעלי תשובה יותר גדולים מצדקים מלידה, ואם בעלי תשובה כך, על אחת כמה וכמה גרים. תהליך שבעל תשובה עושה, במיוחד היום, הרבה יותר קל מתהליך שגר עושה. כי היום, ברוך השם, התשובה כל כך נפוצה, כבר מאוד אה לחזור בתשובה, וזה לא... יש היום הרבה, ברוך השם. לח... לה... לעזוב את העם שלך ולהתגייר, זה הרבה יותר קשה. כמה התורה מדברת, כמה צריך לאהוב את הגרים. הרבה גרים יצאו מאנשים רשעים ביותר. מה הדוגמאות שאתם מכירים? אברהם מצוין. אברהם, הוא צריך להגיד שהוא לא זה, אבל אברהם, אברהם יצא מטרח. רבקה יצאה מאיפה? ו... מטואל, נשם מרושע. והשמיה לא והבתלום לא לא. מסנחריב, אבל לא רק זה. כתוב, מבני בניו של המן, לימדו תורה בבני ברק. מי? לפי אחת השיטות, לא זוכר באחד הגאונים, אומר זה רבי עקיבא. רבי עקיבא צאצא של המן, יש איתה כזאת. יש אומרים מישהו אחר, אבל נרון קיסר, קיסר רומי, יצא ממנו רבי מאיר. אתה רואה שהרבה גדולי עולם יצאו מגרים. אל תזלזל בגרים. שלוש, תרומתם של גרי הצדק לגילוי התורה שבעל פה הייתה עצומה, עד שלא ניתן לתאר את סדר השתלשלות תורה שבעל פה בלעדיהם. רבי עקיבא, רבי מאיר, שמיה, ואבטליון ועוד ועוד ועוד. במידה מסוימת יש להם יתרון. למה? שהואיל באו מבחוץ, וכוח הבחירה בולט בהם, הם יכולים לחדש יותר בלימודם. בעלי תשובה הגיעו מבחוץ. גם מבחוץ כמו גרים, אבל גם הם בחרו באמת, הייתה אה, אה, להם בחירה. אדם שנולד דתי מבית, יש לו בחירה, אבל לא בחירה ממש אמיתית. אבל מי שחזר בתשובה, זה בחירה יותר מצויה חזקה. קל וחומר גר. שגדל בתרבות של העם שלו והחליט להצטרף לעם ישראל, זה בחירה חזקה מאוד. פעמים רבות דווקא מצאצאי הרשעים שבאומות העולם התעוררו נשמות קדושות להתקרב לישראל ולהתגייר, כפי הנראה. היו להם כוחות גדולים לאותם רשעים. כשלא זכו, הרשיעו ביותר. וכשזכו צאצאיהם לחזור בתשובה ולהתגייר, זכו לתקן את חטאי אבותיהם ולהוסיף ברכה רבה לישראל ולעולם. מהגדולים שבגרים היו שמעיה ואבטליון, צאצאי סנחריב, מלך האימפריה האשורית. פעם הייתה אשור ממלכה אדירה ביותר. חדש סנחריב, יש אומרים עוד מלכים, תלוי ב... בה... עקלו את עשרת השבטים בשלושה שלבים. בהתחלה שבטי עבר הירדן, גד, ראובן וחצי מנשה, אחר כך שבטי הצפון, אבטלי, אשר, זבולון, שחח, אחר כך שאר השבטים, ובסוף הם חשבו שהם יצליחו להכחיד גם את ממלכת יהודה. החריבו את כל ממלכת יהודה. מי נשאר? רק? איזה עיר שרדה? ירושלים. בית, so, בית ראשון. עשו מצור על ירושלים, תחילות רעב, והתחילו לדבר להיכנע. להיכנע. סנחריב, הוא מלך אכזרי, כבש חצי מהעולם, אנחנו מסוגלים אליו, יש רעב. ואז שבנה הרשע הצליח לאסוף סביבו 130 אלף אנשים להיכנע לסנחריב. לעומת זה חזקיהו המלך אמר לא נכנעים. היו לו רק 110 אלף שתמכו בו. 130 אלף להיכנע, 110 אלף לא להיכנע. מה עושים? <תובן> הולכים אחרי הרוב. אומרת הגמרא, קשר רשעים אינו מן המניין. אם הרוב של רשעים ושבנה היה רשע, לא תופס. ואז חזקיהו, הפרקים הנפלאים בספר מלכים וישעיהו, אומר לי, ישעיהו הנביא, תיאורים כל כך קשים יש לנו פה. עוד שנייה הוא נכנס, מה עושים? אמר לו ישעיהו, אל תדאג, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם יעזור, והפסוקים הנפלאים, וגנותי אל העיר הזאת להושיעה, למען דוד עבדי וכולי, אל תדאג. באותו לילה יצא מלאך השם והיכה בהם, מאה שמונים, זה היה ליל הסדר, מאה שמונים וחמש אלף ראשי גדודים, אגדים, אחתים, כל אלה מתו. וכל השאר ברחו. משהו מסתורי, מלאך השם, כמו שקרה אתמול, איזה משהו מסתורי. כן, לחיזבאללה הגיע משהו מסתורי, לא ברור מה זה. כתוב, כתוב בתורה, שהשם ישלח נגד האויבים את הצרעה. גם את הצרעה ישלח השם נגד האויבים. מה זה צרעה? אומר רש"י, מין שרץ העוף שהייתה זורקת ארץ ומעוורת את עיני האויבים ומסרסת אותם. גם אתמול הבנתי שחלק נפגעו פה, חלק נפגעו שם, כולי. זה משהו מסתורי, אולי זה צירעה שלח השם. אני לא אחשוף לכם את כל הסודות איך זה היה, כן, אסור לי. בכל מקרה, אה, אה, אז אה, באותו לילה, 185 אלף מתו מצבא אשור, כולם ברחו. ואז בניו של סנחריב הרגו אותו. אז לא לדאוג, גם מצבים הכי קשים, בסופו של דבר השם איתנו. קיצור הצאצאים שלו, שסריב שמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון הנהיגו את הסנהדרין שבירושלים. בימי המלכה שלום ציון, הייתה מלכה טובה מאוד, ובניה. שמעיה היה נשיא הסנהדרין, ואבטלון היה עבדין. אמרו חכמים, מעשה היה בכהן גדול שיצא בשלום מעבודת יום הכיפורים. בקודש הקודשים. אנחנו לא מבינים מה זה הומת עם הכיפורים, מה זה עבודת הכהן ביום הכיפורים. איך המסכת שעוסקת בהלכות עם הכיפורים, איך קוראים למסכת? יומא. מה זה יומא? היומה אה, גדול. כל הפרקים של המסכת, חוץ מפרק אחד, עוסקים במה? עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. רק פרק אחד עוסק בדיני העינוי. איך מתענים, מי צם, רק פרק. כל שאר הפרקים עוסקים בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפור. כל עם ישראל היה במתח, כי הכהן הוא השליח שלנו לכפר על כל החטאים. ויש כהנים שמתו ולא חיפרו על עם ישראל, כולם במתח. וכשהוא יצא בשלום מקודש הקודשים, באו אליו המוני בית ישראל, ובמוצאי יום הכיפורים ליוו אותו עשרות, אולי מאות אלפים, מבית המקדש לביתו. אז <"עוד> יש <"מח> פה סיפור מוחמים. מעשה היה בכהן גדול, שיצא בשלום מעבודת יום הכיפורים בקודש הקודשי. וכמנהג המקובל, הלכו אחריו המוני בית ישראל ללוותו לביתו. כיוון שראו את שמעיה ואבטליון באים לברך את הכהן הגדול, פנו ממנו אל שמעיה ואבטליון לחלוק להם כבוד. עזבו את הכהן הגדול, פנו לשני גדולי הדור. הכהן הגדול נפגע מכך, איך עוזבים אותי, הולכים אליהם. שמעיה ואבטליון הגיעו אליו לברכו, ביקש להשפילם ולהזכיר להם את מוצאם הנחות. אחת העבירות החמורות ביותר, הונאת דברים. אם חבשה חזר בתשובה, אל תגיד לו, זוכר, לפני שבוע הסתובבת איתנו בפאבים, פתאום נהיית צדיק, מכון מאיר. אסור להגיד דבר כזה, אתה מצער אותו. עונה דברים, גם גרים, אסור להם להזכיר, פעם אכלתם נבלות, הייתם פה, תאוות, אסור. וככה הכהן פוגע בהם. ואמר, יבואו בני האומות לשלום, והם בחוכמתם השיבו לו, ראויים לברכת השלום. בני האומות שנוהגים כמנהג אהרון הכהן שהיה רודף שלום, ולא בן אהרון שאינו נוהג כמנהג אהרון. אחד מתלמידיהם הגדולים היה הלל, שלמד מהם את תמצית משנתו, נראה את זה אחרי החגים בעזרת השם, והרגיל לומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה. אז אתה רואה שהילל ספג מרבותיו באמת את תמצית משנת חייו, אוהב שלום ורודף שלום. אז ראינו הקדמה מי היו שמעיה ואבטליון, עכשיו ננסה להבין מה הם אמרו. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות ואל תתוודע לרשות. כתוב אהוב את המלאכה, מה לא כתוב? איך? אהוב ולא? לא שומע. לא שומע. חוץ מזה, אהוב ולא? מצוין. למה לא כתוב, תעבוד, תעשה מלאכה. למה כתוב, אהוב את המלאכה? אנא מכם, כל מי שאהבת פעם או עובד, כל מי שאוהב את מה שהוא עושה, שירים את היד. כל מי שאהבת עבודה מסוימת, לא משנה מה, שירים את היד אם הוא אהב אותה. חצי חצי. דבר בהמשך כמה חשוב לאהוב את המלאכה. אז דבר ראשון, אהוב את המלאכה. ושנא את הרבנות. אוי ואבוי. שנוא רבנים? מה שכתוב? אה? חס ושלום. מה זה ושנא את הרבנות? נסה להבין, מה קרה? עשתה את הרבנות. ואל תתוודע לרשות, משפט עלום. מה זה רשות? מה זה אל תתוודע? נתחיל. אומר הרמב״ם, מקור מספר 4, רשות זה שלטון. מישהו פה רוצה להיות מקורב לשלטון? <אח> אומר לך שמעיה, לא מומלץ. לא כדאי להתקרב לפוליטיקה יותר מדי. נכון או לא? למה? מה נראה? ואלו שלושת הציוויים, אומר הרמב״ם, מה? שלום ציון המלכה, תקופת היוונים עדיין. <מאלם> מה זה <בייבנם>? מהיוונים? <מאלם> יוונים, יוונים, <מאלם> כן. ואלו שלושת הציוויים, יש בהם תיקון הדת והעולם. כשאנחנו לומדים מסכת אבות, אנחנו מתקנים את המידות שלנו, וממלא העולם מתוקן. הדרכות חכמינו במסכת אבות כל כך חשובות. שמי שיקיים אותם יכול להגיע למדרגה גבוהה, למדרגת החסידות. כי בהיעדר מלאכה יצר מצבו ויגזול ויעשוק. למה חשוב לעבוד? שתי סיבות נראה בהמשך עוד. סיבה ראשונה, אדם שלא עובד, איך הוא יקבל כסף? שתי אפשרויות. או שישיג כסף בדרכים לא כשרות. שאז יעבור על איסור גזל, כל מיני דברים לא כשרים, או שיתפרנס מן הצדקה. זה טוב להתפרנס מן הצדקה? לא, אתה אומר כל פעם ברכת המזון, לא תתננו לידי מתנת בשר ולא לידי הלוואתם. חס ושלום, אדם צריך לעבוד. גם כשאתה מתחתן, אתה חותם לאשתך בכתובה שאתה חייב לפרנס. כתוב, והאזון, והפרנס, והקלקל. הבעיה שלא מבינים, ארמית החתנים, זה הבעיה, כן? צריך להסביר להם בעברית. מה? כן. לא, זה בנוסף. זה העבודה העיקרית שלהם, לא נראה לי. יכול, לא יודע. התורה מדריכה אותנו לעבוד. בהמשך נדבר. בחורי ישיבה, אברכים, סוגיה חשובה ביותר, שנקווה so שבסוף נבאר אותה, אבל ברמת העיקרון, רוב מוחלט של עם ישראל צריך לעבוד. מסכימים? כן. יפה. לכן, תעבוד, אומר הרמב״ם. כי בהיעדר מלאכה יצר מצבו ויגזול ויעשוק, או שיהיה זקוק לכספים של אחרים, זה לא טוב. ובבקשת השררה, כן, הרבה אנשים אוספים כסף, אומרים לך, הכנסת כלה. תעבוד, הכנסת קלה, כן. זה נקרא הכנסה קלה, כן? קלה, קטנה. <laughs> צריך זה. <צריך. laughs> ובקשת השררה יבואו עליו ניסיונות בעולם ורעות. שכתוב רבנות, מפרשים הפרשנים שרבנות פה זה שררה. אין הכוונה רבנות של רב, נראה בהמשך שגם בזה. פה רבנות זה שררה. תרשמו לעצמכם, שררה. כן, שררה כוונה? שלטון, התנשאות, אני מנכ״ל, אני מנהל, אני אפילו רב גדול. צריך לדעת שתפקידים כאלה כרוכים בהרבה ניסיונות. לא אמרנו אל תלך, נראה בהמשך מה עושים. בקשת השררה, יבואו עליו ניסיונות בעולם וראות, כי יקנאו בו, נהיית שר חשוב, ראש ממשלה, אתה מעורר קנאה. מוכר לכם או לא מוכר? מוכר. אדם מגיע לתפקיד חשוב. מקנאים בו. יבואו עליו נסמכו ל... No. וכן ההיוודעות לשלטון, דילקתי שורה, כלומר, אל תתוודע לרשות, הביטחון ממנה בעולם הזה רחוק. תראו, רשות זה שלטון. למה הוא נקרא רשות? כי השלטון יש לו רשות לעשות לך מה שאתה רוצה. <תראות> שלטון, <תראות> מה שהוא רוצה, בדיוק, נכון. השמעיה אומר, כדאי לאדם להתרחק מלקבל מינוי שררה מהשלטון, כי שררה יכולה להעביר רעות על בעליה, נראה בהמשך איזה רעות היא מביאה. רבנו עובדיה מברטנוע, מקור מספר 6, אהוב את המלאכה, אפילו יש לו במה להתפרנס, חייב לעסוק במלאכה שהבטלה מביאה לידי שיעמום. כלומר, לא רק בגלל מה שאמרנו, שעבודה, אם אתה לא עובד, אתה יכול להגיע להשגת כסף בדרכים לא כשרות כמו גניבה, או אפילו אתה תלוי בחסדם של האחרים, שזה לא טוב. דבר נוסף, אדם צריך לדעת לא להיות משועמם. אם כל חטאת זה שיעמום. אומרת הגמרא מסכת כתובות, יש חובות של הגבר כלפי אשתו, ויש חובות של האישה כלפי בעלה. היום זה השתנה במציאות ימינו, אבל העקרונות נשארים. בעבר, מה האישה צריכה לעשות לבעלה? עופה ומכבסת, והיום, כבר גם גברים עושים, גם נשים, היום השתנה, אבל העקרונות נשארו. לא גבר ולא אישה צריכים להיות משועממים. אומרת המשנה, מסכת אבות. מה קורה אם האישה היא עשירה? לנישואים היא הביאה איתה שפחה אחת. השפחה. היא פטורה מחלק מהמטלות. היא הביאה שתי שפחות, פטורה עוד יותר. שלוש, עוד יותר. ארבע, לא עושה כלום. רגל על רגל, מול הטלוויזיה, ערוץ הידברות כמובן, ערוץ מאיר, כן? ולא עושה. אומר לך תנאים, גם אם הכניסה מאה שפחות, היא חייבת לעשות דברים בבית. למה? כי הבטלה מביאה לידי שעמום, והשעמום לידי זימה. כמה זה נכון בין גברים, בין נשים. כשאנחנו משועממים, מתחילים היצרים להגיע. אומר הרמב״ם, אין אדם חושב על עריות, אלא בלב פנוי מן החוכמה. אם הוא מתעסק בתורה או בעבודה, זה לא משנה. גדול תלמוד תורה עם דרך ארץ לעבודה, שיגיע את שניהם משכחת עוון. כשאדם עסוק במשהו, בין אם זה מלאכה, בין אם זה תורה, הוא עסוק בדברים חיוביים. אבל כשאדם בטל, אין ריק. חייב לבוא משהו. אם הוא יבוא משהו חיובי, אבל משהו שלילי. השעמום גורם לאנשים לחתור. לכן חייב אדם לעסוק מלאכה. הערה חשובה מאוד, תראו, ודאי שגם מי שעוסק במלאכה צריך לדעת מה העיקר לימוד תורה. עשה תורתך כא כן, מלאכתך, אני אדבר על זה במשעות הבאות. גם בלימוד תורה יש את הכוח שהתורה מתשת. העמל של התורה גורם לאדם להשתחרר מהחטא. ודאי, אבל רוב האנשים לא מתאימים ללמוד תורה כל היום. לכן, בנוסף לחשיבות של העבודה, שאדם יתפרנס בכבוד, ולא יגנוב, ולא יתלו באחרים, ולא יהיה משועמם לעשות דברים חיוביים, מלאכה זה דבר חשוב מאוד. ושנא את הרבנות, שש, ולא תאמר אדם גדול אני, וגנאי לי לעסוק במלאכה. לצערנו הרב, הרבה מקצועות בארץ כבר אין יהודים שעובדים. הרבה. מנהגי מנה... אוטובוסים, רוקחים, אחים, אחיות, רופאים, קטסטרופה מה שקורה. אחת הסיבות, ישראלים לא מוכנים לעבוד בעבודות האלה. לא מוכנים. טוב, מה, יפתור את הבעיה? אני לא יודע. צריך הסיבה, אתה אומר, זה כסף, לא בטוח שרק כסף. יכול להיות. נדבר על זה בהמשך, איך בוחרים מקצוע. הנקודה של הכסף היא מקצוע. יש בזה משהו, לא אומר שלא. אומר לך רבי עובדה בתנורה, ולא תאמר אדם גדול אני וגנאי לי לסוגר מלאכה. דאמר לרב לרב כהנא, פשוט נבלת בשוק, תעסוק בלחות בזויות, כמו לפשוט נבלות את העור שלהם בשוק, וטול אגרא ותקבל כסף, ולא תאמר, אני כהן, כהנא אנא, גברא רבא אני חשוב, וסניה במילתא. אם יש לך אפשרות להיות בטלן, או לעבוד בעבודה בזויה, תעבוד עבודה בזויה. עדיף לעבוד מאשר להיות בטלן, בגלל כמו שאמרנו. כל מה שאמרנו, שעמום, אין כל חטאת. פירוש אחר, הושנא את הרבנות, התרחק מלנעוג שררה על ציבור. אתה מנכ״ל, אתה מנהל, מלך, ראש ממשלה, ראש עיר, רב, לא משנה מה. אל תנצל את המעמד שלך להתנשא על הציבור. הרב קוק היה חותם, בואו בוא נראה שנייה. אני אדבר על זה בהמשך. שבע, תפארת ישראל. אהוב את המלאכה, נראה לי. משום דהידי שלושה דברים יפרנס אדם את עצמו. א', או על ידי גופו במלאכה, נגר, סנדלר, סבל, ב', או על ידי ממונו במשא ומתן, סוחר, איש עסקים, ג', או על ידי שכלו בלימוד חוכמתו לאחרים, נכון, הייטקיס, נכון, מחנך, דרך השכל, או גוף, או כסף, או שכל. ויעצו התנה שיואב ללמוד מלאכה, להתפרנס ממנה, חברים יקרים, בחירותינו היום, הן לא תמיד אמיתיות. איך בחורה בוחרת בן זוג? איך בן זוג בוחר בחורה לנישואים? הרבה פעמים מראה. רושם חיצוני. איך בוחרים אדם לעבודה? רושם חיצוני. אבל תראה את הנתונים. גם אם הוא לא מרשים, תראה את הנתונים, יש לו שכל. אדם אמין, תראה את הנתונים של הבחורה. בחורה טובה, אז היא לא הכי בסדר, אז הוא לא הכי... האם הבחירות שלנו, לצערנו הרב, לא אמיתיות? הנראות החיצונית כל כך השפיעה בהרבה תחומים, גם בבחירת מקצוע. יש לי חברים, שינו את המקצוע. יש לי חברים, היו בהייטק, עברו לחינוך, עברו לחינוך, היו בחינוך, עברו להייטק. הרבה פעמים הבחירות שלנו בבחירת מקצוע לא נכונות, אני אביא שאת הדוגמאות. אדם בוחר הרבה פעמים לפי כסף. כסף. מה שמכניס, אני אעבוד. מה ש... אבל מה שמכניס, הוא לא תמיד אוהב את העבודה. אם הוא אוהב, בסדר גמור! אבל הוא לא תמיד אוהב. הוא בחר בזה. כי זה מכניס. או אפילו, הרבה אנשים בוחרים בחינוך, כי חינכו אותם שהחינוך זה הכי חשוב היום. כן, אבל הוא לא מתאים לחינוך. למה אתה אומר לו, או תלך לחינוך, אם הוא לא מתאים? הוא הורס את עצמו ועוד 30 ילדים בכיתה. הוא אוהב את החינוך, או רק בגלל שיש איזושהי לחנך הוא עושה? הבחירות שלנו חייבות להיות כשאדם מחובר למה שהוא עושה. כשהוא אוהב את מה שהוא עושה, לכן לא כתוב עסוק במלאכה, אהוב את המלאכה. ממשיכה תפארת ישראל, שכל עוד שיואב מלאכתו יעשה אותה בשלמות ובנקלות יותר. וכמו שכתב על יעקב אבינו, לבן הארמי, <חש> היה לו כל מיני שקרים, אבל הוא רצה את רחל, הוא הציע בעצמו. עבדך שבע שנים ברחל בתך הקטנה. מי פה מסוגל להיות חודשיים עם כבשים ועיזים? ש... אני אנסה, דני, אני אנסה אותך, כן? אתה יודע מה זה כבשים ועיזים? שבע שנים להיות רועה צאן? שבע שנים, הזמן עובר מהר או לאט? לאט, לאט. כמו בצבא. נכנס הצבא, איזה שמחה אחרי חודשיים עד 200 מרץ שבע. כבר רוצה איזה, או ספירת אגרומר של הילדים בבית ספר, כשאתה רוצה כל כך להגיע למשהו, הזמן עובר לאט. אז איך יעקב אבינו, ויהי בימיו כימים כי אחדים באהבתו אותה. כשאתה אוהב משהו, הזמן טס. כשאתה לא אוהב, הזמן עוצר מלכת. לכן חשוב, כשאתה בוחר עבודה, אתה אוהב את העבודה. כשתאהב אותה, גם אם זו עבודה קשה, פיזית, הוא לא משנה שכלית, אבל אתה אוהב, אתה מחובל לעבודה, אל תבחר בחירות לא אמיתיות. אומר לנו, עצר, אממ... לפני כן, נתחיל. ואמר רב זוטרא בר טובי, אמר רב, רב טוב, מאי דכתיב את הקול עשה יפה ביתו, מלמד שכל אחד ואיחד, היפה לו הקדוש ברוך הוא, אומנותו בפניו. רש"י 11. ואפילו בורסי, מה זה בורסי? מאבד אורות. ארחתם פעם מה זה ריח של אורות מעובדים? לא היום, בעבר. מסריח מאוד מאוד מאוד. אומר רש"י, אז אם זה מסריח, מי יעבוד בתור מאבד אורות? איך יהיה לנו ספה? איך יהיה לנו חגורת אור, ספת אור, איך יהיה לנו תפילין ומזוזות? איך יהיה? איך יהיה אור? תשובה, השם שלח נטייה נפשית לחלק מהאוכלוסייה להתחבר למקצוע הזה. אל תתכחש, יש לך נטייה, תלך, שתהיה אחד להיות בצבא. טוב, הוא יהיה מג"ד, יהיה מח"ד. אחד חקלאי יגדל אבוקדו, השני יגדל כרוב, השני יהיה זמר, הרביעי יהיה מנצח על המקהלה. כל אחד, השם יצר לו משיכה, שאם הוא לא מתכחש לה... הוא נאמן לעצמיותו, כל המקצועות ימלאו אותם יהודים. זה מה שרש"י אומר. אפילו בורסים מאבד דורות, השם נתן לו נטייה. הרי מה זה מציאת חן? אומרת הגמרא בירושלמי, תלמוד הירושלמי, שלוש חנות, חן, חן, יש. חן אישה על בעלה, חן מקח על קונו, וחן המקום על יושביו. אומר הרב קוק זצ"ל באחת האגרות, איך אנשים בוחרים איפה לגור? נטייה נפשית. היום הבחירות שלנו לא אמיתיות. גרים ליד ההורים, עזרה של ההורים, בביסיטר. בי גרים ליד מקום העבודה, קרוב לעבודה. בעבר הבחירות היו אמיתיות. אומר הרב קוק, למה האר"י הלך לצפת? או אח"ם לירושלים. זה לעכו, זה לטבריה, זה לראש פינה, זה לבאר שבע. למה השבטים חלק בצפון, חלק בדרום, חלק... נטייה נפשית, השבט הזה מתאים לצפון, השבט הזה מתאים למדבר, השבט הזה מת, מתאים ל, ללעם תיכון. כל שבט היה לו שייכות, זה חן, כן, מציאת חן. כן. איך אדם בוחר בחורה? דווקא זאתי אני מתחתן איתה. הוא יצא עם 12, 17, 21, לא משנה כמה, למה דווקא זאתי? מציאת חן. כן. אי אפשר להסביר את זה, זה משהו פנימי. כשאדם הולך באמת בחירות אמיתיות, הוא יכול לכוון למציאת חן. מאשתו, מבעלך. זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. לכן, גם בעבודה, חנוך לנער על פי דרכו, גם בחינוך, כל אדם הוא מיוחד, וגם במקצוע, לכולם יש נטייה למקצוע מסוים. למה? כדי שהעולם לא יחסר. תארו לכם, אף אחד לא רוצה להיות רופא. הלך עלינו. כולנו מתים, מה יהיה? מה יש? יש מחלות, מי יטפל בנו? אף אחד לא רוצה להיות מגדל אבוקדו. איך נסדר בלי אבוקדו? איך? לא, זה אבוקדו. אף אחד לא רוצה להיות סנדלר. טוב, היום כבר סנדלר לא יודע אם קיים המקצוע הזה, היום זורקים הכל, כן? אף אחד צריך את כל המקצועות, נטייה של כל אחד, כדי שיהיה לכולם איזה. לכן השם יצר נטייה נפשית לכל אחד למקצוע, ואדם צריך לזכות ולהתפלל. שיכוון בחירות אמיתיות, ולא רק בחינות, מה מכניס כסף, מה זה, מה זה. זה מה שהוא אומר. לכן, אהב את המלאכה. כשאתה אוהב, המלאכה מעולה. כל דבר בחיים שיש אהבה. החכמינו אומרים על תנאי אחד, שאמר, כשבני זוג אוהבים, ממש, הם יכולים לישון על חוד של מחט. חוסך מיטה זוגית, זה יקר, אברכים מחומר זה לא, אין לה כסף שזה מרוחק, כן? חוד של מאחת אפשר לשאול. זה משל, משל, אל תקראו את זה בעצם. אבל כשאין אהבה, הארמון הכי גדול לא יעזור. פה הסבים שלכם, חלקכם ההורים שלכם, כמה גדלו כשהגיעו לארץ, כמה חדרים היה? כמה חדרים היה? שני חדרים, חדר הורים, כל השאר שבעה, שמונה ילדים בחדר אחד. ברחו? לא ברחו, שמחת חיים. היום כל אחד יש לו חדר, מחשב, לא יודע. איפה השמחה? לא מספיק. למה הכל מתחיל בנפש פנימה? כשאדם נאמן לבחירות שלו, הוא יהיה מאושר. לכן, אהב את המלאכה. חשוב מלאכה מה שאמרנו, אבל חשוב גם שתתחבר למלאכה ותאהב אותה. אומר ספר חובות רבבות, ולכל אדם יש חפץ במלאכה או סחורה מבלתי זולתה, כבר הטביעה האלה בטבעו אהבה וחיבה. זה המשפט הנפלא, רבנו בחיים. טבע, זה טבע. אדם נולד להיות מג"ד. מי שלא מתאים, הוא לא, זה לא ילך. אדם נולד להיות אה, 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 מחנך. אדם נולד להיות חקלאי. Earth... יש טבע וכולי. וחם בשאר החיים, כמו שהטביעה בטבע החתול, צדת העכברים. חתול אלוף בלצוד עכברים. מה עוד הוא הצד? חתול? ציפורים. ציפורים קשה. נחשים. יש הלכה לפני כמה שנים, התקשר אליי קרוב משפחה. אשתו הכינה קינוע. כל הלילה היה בחוץ קינוע עם מים. מותר לאכול או אסור לאכול? מותר או אסור. בטוח. אסור, כולכם אומרים אסור. למה שולחן ערוך? מה הם מגולים? אסורים. למה חשש שמא נחש שאתה מהם, הערש נמצא, ואז אתה בטעות זה? מת. תשובה מותר. למה? כי יש לנו היום, ברוך השם, חתולים. מאז שיש חתולים, אין נחשים בתוך הבתים. אין. יש נחשים אחרים, הולכים על שתיים, אבל זה סיפור אחר. אבל נחשים רגילים, רוב הקרבות חתול נחש עם נצח חתול. חתול נדיר שהחתול מפסיד. כנראה חתול אחרי ששתה או לא יודע מה, רוב הקרבות חתול מנצח נחש. לכן היום מותר, אין את האיסור הזה. יש עדיין מחמירים, אבל רוב הדעות מותר, כי אין היום נחשים בזכות החתולים. במקום לשעורר חתול, להגיד לו תודה רבה. תודה רבה, בזכותך אני יכול לשתות, גם אשתי שכחה, כי וכו'. הלאה. אני מסיר. עכשיו, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, החובת אבות בהמשך, אבל אם זה מקצוע שאני אוהב, וזה לא הכי מכניס כסף, אומר חובת אבות, אל תדאג, פה נכנס הביטחון בהשם. פה נכנס הביטחון בהשם בקטע המודגש. בסוף 12, וידע כי הסיבות כולם אצל הבורא שוות. יטריפהו, כלומר יאכיל אותו במה שירצה ובעת שירצה, מאיזה עניין שירצה, כמו שאמר כתוב, כי אין לה' מה עצור להושיע ברבות. בחרת עבודה שלא הכי מכניסה, אבל אתה אוהב אותה, אל תדאג. אל תדאג, השם יעזור, אל תבחר בחירות. פה נכנס הביטחון. אתה עושה את שלך, תן לקדוש ברוך הוא. גם אם הרווחת סך הכל. רק 15,000 בחודש ולא 70,000, אל תדאג. גם 5,000, אל תדאג. הכל בסדר, תכניס את הביטחון באשם. מפה אני רוצה לעבור סוגיה, כמה דקות יש לנו, מאוד חשובה, מרן הרב קוק זאת, תראו, הרב קוק שיטתו הייתה, מי שיכול ללמוד תורה, בבית ספר דיברתי, לא דיברתי על ישיבות, כמוכם. בית ספר ילמד תורה כל היום. ילמד תורה, זו השיטה שלו. כמו השיטה הישנה שנהגה מדורי דורות. לא צריך שום מקצועות אחרים, רק לימוד תורה. אבל לא כולם מתאימים. אז אומר הרב קוק, בוודאי שגם לפתוח בתי ספר עם בגרות, עם מקצוע, בוודאי. בואו נראה את הסוגיה, מקום, סוגיה רחבה, ומצאתי מאמר, נלמד אותו, מה שנספיק. 13, אור ליום ו', ערב שבת קודש. תבי תרס"ח, כמה שנים עברו? מאה ו... שש עשרה שנה. גדולה היא לנו מידת אהבת המלאכה, אומר הרב זצל, בכל זמן ובכל מקום. טוב מאוד לעבוד, כמו שראינו, שהיא המידה הראשית המטבעת בעולם את היושר האלוהי להיות מתרחק מן הגזל, אנשים שלא עובדים. הם הרבה פעמים גונבים, או משיגים די, כסף בדרך כלל לא ישר. ולאנות מגיע כפו. מה, אתה תלוי באחרים? אתה בעצמך. ולהיות מתרגל, לישא בעול החיים, בסבל ועורך רוח המביא לכל חמדת המידות, שהם יסודות כל התורה. לקבל כסף זה לא טוב. אתה צריך להתרגל להיות עצמאי. אתה שקבל כסף אפילו מההורים כל הזמן, לא הכי טוב. רישיון נהיגה. איך אתה עושה? אז הם הרבה נוהגים מנהג יפה, חצי הילד, חצי ההורים. אבל אל תביא הכל להורים, אל תחנך את, את הילד לקבל הכל, זה לא טוב בשביל הילד. תן לו לא להתרגל, תן לו לא לעבוד בעצמו. אנחנו, מי, ש, מי שקבל כסף ממישהו, הוא תלוי בו. למשל, אנחנו מקבלים הרבה כסף מאיפה? אמריקה. נכחנו אסירי תודה. מה זה אסיר תודה? אסיר זה אסור. בית האסורים, אסיר. קושרים אותו בששלאות. אם אתה מקבל מאמריקה, אתה אסיר תודה, קשור. אסיר לתודה. בזכות התודה שאתה צריך להגיד לו, לא, אתה קשור אליו, אז הם מתערבים לנו. מה לעשות? בעיה. אתה צריך להרגיש עצמאי, לא להיות תלותי באף אחד. ואמרו לך, אתה חושב שהתורה ניתנה בברית. ככה מלאכה ניתנה בברית. מצוין מלאכה. וכל תורה שאין אם המלאכה סופה בטלה וגוררת עוון, וכפי ערך שבחה של המלאכה. בכל זמן, גם בצנעה, גם בברלין, גם בלוס אנג'לס, ובכל מקום, כן תגדל מעלתה וערכה בארץ הקודש. קל וחומר עבודה בארץ ישראל. שזה תופס עוד יותר קדושה. אתה חקלאי. אתה מחנך בארץ על ידי ישראל, אתה היית בארץ ישראל, זה עולם אחר, הוא הפרט בזמננו את בנות, שהתחילה ציונות ומתחילים להגיע לארץ. שלנו לקבור חילים בכל אוזן, לבצר, מה זה לבצר? לחזק את מעמד יישוב ארץ חמדה, ולהרגיל את רגל ישראל על אדמת... אני מדלג. על כן, הרב קוק שמח מאוד שפתחו ליד התלמוד תורה בית מלאכה. כלומר, שם זה הנגרות, אני חושב. הבן שלי לומד בתלמוד תורה, הבנים שלי, יש להם גם פינת חי, נגרות, עבודת האדמה, זה יפה מאוד. כשתהיית גם עלינו בבית ספר חקלאות, זוכרים שחלק, נראה מהחקלאות בבית ספר? היום בקושי יש. הנה, למבוגרים, כל הצעירים, איזה חקלאות, איזה. אצל הבן של ברוך השם, יש להם... עיזים, ויש להם תרנגולים, וסלבים, כל מיני יש להם. אז הם מגדלים, ולוקחים בארנבות, ועובדים את האדמה, זה יפה מאוד. למען, בקטע המודגש, ובזה הם מציבים יתד וגדר לבניין ארץ הקודש ושחלולה, ביות לנו לא לבד מעמד של קיבוץ גלויות הזקוק לחסדי נדיבים. אומר הרב קוק, לא טוב לקבל כסף מאחרים כדי להתפרנס. כי אם קיבוץ המשתדל לעמוד בעמל כפיו. לכן, הרב קוק אמר, מי שמתאים רק ללמוד תורה, שילמד תורה כל היום. גם היום, דרך אגב, יש ישיבות, עומדים תורה כל היום, ובשנה האחרונה מצליחים לעשות בגרות. לא הבגרות שאנחנו עשינו אולי זה, אבל בגרות שמספיקה למה שהם צריכים. אבל רוב עם ישראל לא בנו הם ללמוד תורה כל היום. בשבילם מצוין שיהיה מקצוע. מצוין שיהיה בגרות. למה? בגלל כל מה שאמרנו. כמה מלאכה היא חשובה וכמה היא טובה. ולא לזלזל אחד בשני. לפעמים, אלה שלומדים רק תורה, מזלזלים באלה שגם עובדים. ואלה שעובדים, מזלזלים באלה. אומרת הגמרא, אני בריה וחברי בריה. אני מלאכתי בעיר והוא מלאכתו בשדה. אני לומד והוא עובד. לא לזלזל אחד בשני. התורה השלמה תצא משני החלקים. אבל גם אלה שעוסקים בזור רב עם ישראל, עוסקים לפרנסתם, ולא לומדים תורה כל היום, שזה מעט שבמעט, מחויבים לקבוע את העתים לתורה. כי בזכות הקביעת עתים לתורה, המלאכה לא תשחוק אותם, ורק ילכו ויתגדלו. שנזכה בעת השם לשילוב הנפלא הזה.